לקראת יום הכיפורים, מרבית האנשים מרבים להשתתף בסיורי סליחות ומספרים על חוויה יוצאת דופן. שלום אורנה סידי, מורת דרך ומדריכת סיורי סליחות. שלום. בוקר טוב. זו תקופת סיורי הסליחות, נכון? כן, זה התחיל. איפה הם מתקיימים? בירושלים, בצפת, ואפשר לקיים את זה גם ליד הבית של כל אחד ואחד, כי בתי הכנסת פעילים בשעות הבוקר המוקדמות. זה התחיל אצל כולם? גם אצל הספרדים וגם אצל האשכנזים? לא, אצל הספרדים זה מתחיל בבית אלול, ואצל האשכנזים זה יתחיל בשבת האחרונה לפני ערב ראש השנה, שאז הם יצטרפו. הספרדים במשך 40 לילות אומרים סליחות. אצל האשכנזים זה קצת פחות. בואי נתחיל. באיזה שעה מתעוררים? מתי מתחילות הסליחות? יש וריאציות שונות. בירושלים מתפתח מנהג לומר בחצות הליל סליחות. יש ישיבת ענק שנמצאת בגבול. זה מוקדם יחסית, נגיד, בצפת, נכון? נכון, גם לירושלים, למקומות אחרים ולבתי הכנסת בכלל. בסביבות השעה 12:30, באחת הישיבות הגדולות בגבול השכונות החרדיות, בין הבוכרים לבין בית ישראל, 100 שערים, נאמרים סליחות על ידי רב שמושך אליו המונים. הרחובות מסביב מלאים ואנשים עולים לרגל, עוברים שם את החוויה, ולאחר מכן בדרך כלל נהוג להמשיך רגלית או בדרך אחרת לכיוון הרובע היהודי, לכותל, ששם הסליחות נאמרות מחצות הליל ועד אור ראשון, עד הנץ החמה. ומי משתתף בסיורים האלה? בדרך כלל בסיורים האלה מגיעים לסיורים שלנו קהל שהוא קהל חילוני, שמחפש איזה חיבור לעולם שהוא מאוד קרוב אבל בעצם רחוק. ומה, הם יכולים להשתתף? הם משתתפים או שזה צפייה מהצד? זה יותר צפייה מהצד. יש קבוצות שנכנסות פנימה ועוברות את החוויה, אבל זה יותר בלבוא ולחוות איזו חוויה, לראות אותה ככה. זה לא מפריע למתפללים עצמם? יש מקומות שמשתפים פעולה ויש מקומות שפחות, אבל זה כבר הפך, זה רץ 20 שנה וזה הפך להיות איזה הרגל. זה סוג של מסורת. זה כמעט מסורת, זה הפך להיות אפילו בירושלים כמעט פסטיבל, כזה המונים, אלפים, אי אפשר לתאר את זה. לילה לבן בירושלים וכל העם עולה. יש סיפורים מיוחדים שמאפיינים את האוכלוסייה בירושלים, את הסיורים האלה, או בצפת, מה שקורה? בסיורים האלה בצפת אנחנו בדרך כלל משלבים הגעה לקברי צדיקים, כי גם לידם זה נערך. אנחנו מסיירים בצפת בלילה ומגיעים למרכז הקבלי. לפני רגע היה פה מישהו שיש לו את אחד המרכזים האלה. אייל ריס. אייל. ולאחר מכן אנחנו עושים סיור עם הששיות בבית קברות, שיורדים לתוך עולם הקבלה, לקברי צדיקים, ואז חוזרים לבתי הכנסת באשמורת האחרונה של ליל אל הסליחות. בירושלים אנחנו מחברים, כל פעם זה מתרחב. אנחנו מסיירים בין החלאות. יש שם 32 שכונות לב ירושלים, ובשכונות האלה יש אין סוף בתי כנסת. בירושלים לבד יש 1,500 בתי כנסת. חלקם לא פעילים, אבל הם קיימים. יש רחובות בנחלאות שיש 5 בתי כנסת. קחי אותי לסיור, אורנה. כאילו, אני באה כחילונית. יש נשים גם בסיורים האלה? בהחלט. אז אני יכולה להגיע. בוודאי. אני מגיעה ואני חייבת ללבוש צנוע, ארוך. בשכונות מסוימות, אצלנו בסיורים מחויבים ללכת ברוח הרחוב. לבוא בלי מחשופים, בלי מרפקים חשופים, ללבוש חצאית מעל המכנסיים. מה אני עושה? מתחיל ב-12 בלילה, מה צפוי לי? מה צפוי לך? בדרך כלל אנחנו נעשה חלון קטן לאדם החילוני, לעולם החרדי. מנהגים, לבוש, איך הרחוב מתנהג. מה זה אומר? שאני אעשה כפרות? לא, כפרות זה בלילה האחרון. אנחנו נבין מה קורה שם. זה עולם שנמצא לידינו, אבל הוא זר בדרך כלל. אז תני לי טעימה. טעימה, הגענו לכיכר השבת. וכיכר השבת זה בעצם הלב של העולם החרדי, שאליו יש עורקים שמתחברים כל הרחובות. כל רחוב, כל מקום זה עולם אחר. חסידויות וליטאים ואחרים, הלבוש שונה. ואנשים פשוט מסתובבים, ואנחנו יכולים להסתובב ברחוב בין כל המקומות. משתדלים לשמור על מה שקורה ברחוב. יש רחובות שאנחנו נלך לחוד גברים ולחוד נשים. המולה. כאילו אמצע היום. בדרך כלל אנחנו קצת זזים הצידה, נכנסים לשכונת הבוכרים, גם נוגעים בהיסטוריה ובסיפורי מקום. בבתים מספרים, במנהגים שהיו, מנהגים שנעלמו.
מביאים את האייטמים שפעם היו, לפעמים מצרפים שחקן, ואם אין שחקן אז אנחנו הופכים להיות שחקנים לצורך העניין. בירושלים לפני 100 שנה אור לא היה, אז נהגו להעיר. הנה, את הכנת לנו איזה פנס מאולתר, פנס ירושלמי אותנטי. פעם לא הייתה תאורה. הצלחנו להדליק אותו? הדלקנו אותו, נכון. הדלקנו אותו, והנה הוא, עם הפח הזה שהוא מחורר, ובפנים יש... היה מסתובב השמש, או מישהו שזה היה התפקיד שלו, והיה מאיר את האנשים, דופק על ה... אני אנסה להרים את זה, אי אפשר. אי אפשר. היה דופק על החלונות, בני ישראל, בני קדושים, קומו, אורונה, סליחות, סליחות, מאיר את האנשים, ומקהיל אותם שיבואו אל בתי הכנסת וימלאו אותם ויאמרו סליחות. ואנחנו עוברים בתוך הסיפורים, בתוך השכונה, עד שאנחנו מגיעים לאותה ישיבה, מתחלקים לחוד גברים לחוד, נשים לחוד, ועוברים את החוויה. למה בעצם קוראים לזה סיורי סליחות? אוקיי. בואי נתחיל ממה זה סליחות בכלל. דיברנו בקצרה? בקצרה, הסליחות, לא, יש כאלה שלא ממש יודעים מאיפה זה בא, זה בא בכלל מלפני אלפי שנים. משה עולה להר סיני כדי להביא לבני ישראל את לוחות הברית. את התורה. ואז שהוא יורד, הוא רואה שלמטה חבר'ה עשו עגל זהב. והוא פונה שוב לאל, והאל מתרצה והוא עולה, והוא נמצא למעלה 40 יום ו40 ליל. ושם הוא מכיר את 13 מידות הרחמים של האל. ולאחר מכן הוא יורד, ולעם נסלח. במשך כל התקופה הזאת, כל יום קוראים בשופר. הוא דיבר איתנו. הסיורים הם מלאי תוכן. בהחלט, אבל זה מחבר אותנו לעבר, זה מחבר אותנו. להיפרד לצערי. אבל זה מרתק, נשמע מאוד מאוד מעניין. מוזמנים להגיע, יש לנו כמעט כל לילה סיורי סליחות. אני מודה לך אורנה, תודה רבה.